אמיר חולם להיות מפורסם לא סתם, אלא מפורסם שכל העולם יכיר, ואז כל הבעיות ייעלמו. היה פעם ילד כזה, קוראים לו מסי. כזה בדיוק הוא רוצה להיות. זה עצוב שאין לנו כסף. היא אומרת לך, היא משתפת אותך? כן. מה היא אומרת לך? שלחסוך פשוט פחות דברים, ולא לבקש דברים יקרים, בגלל שאין לנו הרבה כסף. בעץ לשמוע, אבל שילד מעורב בעניין הכלכלי, שזה בכלל לא צריך להדאיג אותו. לגמרי, והייתי נורא נורא בדילמה אם לשתף או לא, אבל אני... הרבה יותר קשה, החוסר ידיעה, זאת אומרת, בסופר כשאני אומרת לו, זה לא, וזה לא, וזה לא. אבל למה, אמא, אתמול כן והיום לא? אז למה לא? אז מבחינתו, לא להבין למה לא פתאום, אז אני חושב שזה יותר גרוע. זה ילד גדול אתה. לדמי אבטלה מיכל אינה זכאית, כי לא עבדה די זמן לפני הפיתורים. אז מה שיש כרגע זה 2,350 שקלים מזונות, עליהם תוסיפו עוד 900 שקלים השלמת הכנסה, וחפשו את הקסם שסכום כזה יצליח לקיים משפחה בת 4 נפשות. שלום לך. שלום, חמוד. זה מינוסים וזה הלוואות וזה תרומות וזה הרבה הרבה דברים, מה שאפשר בשביל לשרוד, כי אין, בתור חד הורית שלא עובדת, אין לי הכנסה. לא יודעת, אני לא יודעת איזה מילה להשתמש. אנשים פה על סף ייאוש, וזה, אני חושבת, יותר גרוע מהנפילה של הבורסה שהייתה, שאנשים התאבדו וקפצו מהחלונות. זה אוטוטו יהיה שם. זה אוטוטו יהיה שם. זה היה המטבח. מי שהיה מוכן לחיות במטבח בגודל כזה מקבל צלש, כן? אבל אין לי ברירה. פתח את המקרר. פתח את הרמש בקרר לאכול. אני אומר את זה ואני פרחה. אני לא אעשה את זה, את יודעת למה? כי זה השוט שהכי מרגיז אותי. שלוקחים מקרר ריק. לא, אני לא אפתח. אני מאמין לך. למה את צריכה לחיות ככה? למה? ענת עברה דום לב בגיל 26, חד הורית המקבלת קצבת נכות ונמצאת בחל"ת. נקודת האור היא הילדה שבאה לעולם לפני 5 חודשים, אחרי 7 שנים של טיפולים. בסוף זה קרה והגיעה ילדה ויש שמחה. ויש שמחה, יש שמחה ענקית. יש אושר ענקי. אתה תראה, הילדה תתעורר, אני אהיה עם הילדה, אין פחי, אין דמעות, אין כלום. כי זאת הילדה שלי. הילדה הזאת צריכה לחיות במצב שיש לו סלון. שיש פה איפה לפרוס את השטיח. השטיח הזה מגולגל כי אין לי מקום איפה לפרוס אותו. למה? אני אעבור אותך פה על כל הדברים בבית, מה שיש לה. הכל, אני אגיד לך מה קניתי, מה קיבלתי. הלול מאחוריך קיבלתי מחברה. הכיסא האוכל קיבלתי. המשטחון פעלולים הזה, את זה קניתי. כל הבקבוקים, הכל אני מקבלת בתרומות. למה אני צריכה לקבל את זה בתרומות מהמשפחה, מהאנשים מסביב? למה? למה אני אוכל לפרק את העדה שלי ולקנות לה ממני? למה? חד הוריות מובטלות בלי הכנסה שאת משבר הקורונה הן שורדות לבדן. כשיש שני הורים בבית, אז... אחד נשאר עם הילדים ואחד יוצא לעשות אפילו עבודות בלילה, לחלק עיתונים, אני לא יודעת מה, לשטוף רצפות. משהו, להביא את הגרושים הביתה. אבל אני לא יכולה לעשות את זה, כי אין לי מי שישמור על הילדים. ולהביא בייביסיטר זה לשלם. מאיך שאני לא אתפוס את זה, אני נפקת. אף ששיעור הנשים המועסקות במשק הוא 49%, בהבדלה הן דווקא מחכבות. בזמן הקורונה 56% מדורשות העבודה הן נשים. הגענו למשבר הזה מראש שמצב הנשים חמור יותר בשוק העבודה. זה לא כשהם נפגעו יותר, לדעתי מה שאנחנו רואים פה זה התמוטטות. יש נשים שחזרו להיות תלויות לחלוטין בבן הזוג שלהם, יש נשים חד-הוריות או יחידניות שהן לא נמצאות במשבר קטן, הן נמצאות במצב שהן לא יכולות היום לקום בבוקר וללכת לקנות חלב. 3,200 שקלים ענת מקבלת מקצבת הנכות. אמנם מחדל כפל הקצבאות תוקן במאי, והיא זכאית גם לדמי אבטלה, אבל גם אם תקבל, זה יהיה סכום קטן שלא יותיר הרבה חמצן בריאות. אני מקווה גם שאשרו לי 100% מהמשכורת, כי אם לא יתנו לי 100% מהמשכורת, אז מ-1,700, 1,800 שקל מתחיל לרדת לך עד פעם. קשרתי לביטוח לאומי. מה אמרו לה? למלא את כל הדפוסים, להביא את כל המסמכים. ולשלוח הכל בחזרה לביטוח לאומי, ולחכות שהם יבחנו אם אני זכאית או לא זכאית. אבל משהו באמת עובד מהר במדינה. מה היית מבקש מטבעת קסמים? לא למנתקים. זהו, רק למנתקים?
שלי מכירה את הקשיים מהעבודה שלה כמנחת סדנאות לנשים, וגם היא אישה פרודה שמגדלת שלושה ילדים והייתה בחל"ת. המשבר הזה הקריס אותנו, מה שנקרא. אני מרגישה שאני מנסה לעשות את הבלתי אפשרי בתוך זה. להראות שהנה, אפשר. את לא רק עצמאית, את גם חד הורית, את גם שלושה ילדים. את האמון המעט שעוד נותר לי במדינה שלנו ובמוסדות שלה, אני איבדתי במהלך המשבר הזה. כי אני מבינה שאף אחד לא ידאג לי, אם אני לא ידאג לעצמי. ואבא שלי, תודה לו על זה. ואימא שלי. אבל באמת שהגעתי למצב שאני מסתכלת היום בחדשות, אני מחבר אותם אחרי שלוש דקות ואומרת, מה זה משנה מה הם יגידו? בוקר טוב, מי התעוררה? בוקר טוב, יפה שלי, מה התעוררת? אמא אוהבת אותך. ראית, הלכתי אליה לחדר, יצאתי בלי דמעות. כלום, הכל נעלם. ענת מקבלת גם סיוע בשכר דירה, וזה לא מספיק אפילו לחצי ממחיר השכירות של דירת שני חדרים וחצי. מה היית רוצה שישתנה? מצב כלכלי. דיור בר השגה. דיור שאני יכולה לשלב אותו ונשאר לי כסף. דיור שאני יכולה לקנות לעצמי, אוף ולבשל אותו. לבדן במערכה תמיד, ועכשיו במשבר הכלכלי המצב כמעט בלתי אפשרי. במנהרה חשוכה, ספק אם יצליחו לראות את האור שבסופה. הילד גדול, הגבר של הבית, נכון? הוא עוזר לי המון. עוזר לך גם נפשית, הוא מעודד אותך? מאוד. רציתי גם להזמין פיצה, אבל היא אמרה לי לשמור למשהו יותר שווה. נכון. שלא יבזבז את הכסף שלו על זה. כן, בגלל שגם יש קורונה ואין לנו הרבה כסף. אני גם ככה הלוויתי ממנו. לא, תיזהרי. מה זאת אומרת, הלווית? לקחת מסת מהחיסכון שלו? לקחתי, לא, כמובן ברשות. ביקש ממנו שהלווה לי 400 שקל שהיה לו בקופה. ועוד לא החזרתי, אני לא רואה מתי אני הולכת להחזיר את זה. אבל כמובן שאני אחזירו את זה מתישהו. אבל כן, תראה לאן הגענו, שאמא צריכה להלוות מהילד שלה. במקום שאני אתן לו, אני לוקחת. תגובת משרד הבינוי והשיכון, המשרד מכיר ומלווה את גברת נחום, ולאחרונה אושר לה סיוע בשכר דירה בסך 1,300 שקלים. מלאי הדירות בדיור הציבורי מצומצם, ועל כן נקבעו קריטריונים קבועים להקצאתם. לצערנו, הגברת נחום אינה עומדת בהם, ועל כן בקשתה לדיור להגדלת סיוע נדחו. אני לא יכולה לעבוד, אני לא יכולה לעבוד.